שלום חברים, לאחרונה אני ראיתי כמה עיצובים שנעשו בפוטושופ עם הסגנון הזה. אולי זה יהפוך לאיזשהו טרנד. אז תוכלים להיות שיש פה איזשהו גלגל שמורח את הצבעים, והצבעוניות בעצמה בעצם נלקחה מהדמות. עכשיו זה משהו שאני עשיתי ממש זריז, ואני רוצה להראות לכם כמה פשוט יחסית לעשות את הדבר הזה. יש כמובן אינסוף טכניקות, אז מה שאני אציג לכם זה אחת. בואו נקפוץ לפוטושופ. יש לנו פה מסמך. אם ייכנס פה לאימג' לקנבה סייז, תוכלו לראות שהוא בגודל של 2000 על 2000 פיקסל, זה כדי שפשוט יהיה לי קל לעבוד. הטריק הזה עובד ממש טוב על מסמכים מרובעים, אז זו ההמלצה שלי, גם נחמד אחרי זה לפרסם את זה באינסטגרם. מה שיש לנו פה זה שכבת רקע בצבע טורקיז, ויש לי פה שכבה של הילדה הזאת שצרפתי מראש, והיא כבר בתוך סמארט אובג'קט. אז זה המצב אל החומרים. הכלי שאנחנו צריכים פה נקרא Single Column Marquee Tool, נמצא מתחת ל-Rectangle Marquee Tool. אז תבחרו אותו, הוא תמיד בוחר פיקסל אחד. תוודאו שהפדר שלו אגב הוא על 0, ומצב הסלקשן פה זה על הריבוע השמאלי ביותר. אתם יכולים לבצע קליק וגרירה ולבחור מאיזה אזור הוא הולך לדגום את כל הצבעים. תוודאו שהשכבה של הבחורה מסומנת ותעשו קופי. Ctrl C או Edit וקופי. אחרי שעשיתם את זה תעשו Paste. Edit ו-Paste או Ctrl V. אחרי שתעשו את זה אתם תקבלו שכבה חדשה, יקראו ל-Layer 1, וזה בעצם פיקסל אחד, של הצבעוניות של הבחורה. אוקיי, מה שאנחנו הולכים לעשות עכשיו זה למתוח את זה. אני אעשה Ctrl T ואנחנו הולכים למתוח את זה. עכשיו קצת קשה לתפוס את הידיעות כשהאלמנט עצמו בעובי של פיקסל, אז אפשר לגשת לסרגל כלים העליון ולשנות את זה פה. עכשיו, אצלי כבר זה ביחידות מידה של פיקסלים. אם תעשו לחצן ימני, תוכלו לראות שיש פה פיקסלים, אינצ'ים, סנטימטרים, מילימטרים, פוינטים וכו'. כברירת מחדל זה כנראה על פרסנט, אחוזים. אני אכניף את זה פה לפיקסלים ובואו נתחיל להקיש. נעשה לדוגמה 500, נעשה Enter. אז עכשיו זה לקח את הפיקסל הבודד, אותו, הבודד הזה ומתח אותו ל-500 פיקסל. בואו נעשה עוד פעם Ctrl T, פעם אני אקיש פה 2000. נעשה Enter וסיים. איך אני מרכז אותו? קחו את כלי ה-Move Tool, תעשו Ctrl A ותלחצו פה על הישור האנכי והישור אופקי, והוא בדיוק ממורכז. Ctrl D כדי לסיים. אגב בפוטושופ 2020, כאשר ה-Move Tool פעמים ואתם מסמנים את השכבה הנוכחית שאתם רוצים להזיז, צריכים לשנות פה בסרגל כלים, Align To, Canvas, וגם זה יאפשר לכם להזיז ביחס לקנבס. מאוד נחמד, רק שאני עדיין רגיל לעבוד עם Selection, אז קצת Old School אני אמשיך לעבוד עם זה. אוקיי, בואו נבצעים את זה מתחת לשכבה של הבחורה, ונדליק את השכבה של הבחורה. את ה-Layer 1 הזה, אני אקרא לזה לדוגמה Effect. עכשיו, אני ארוז את זה בסמארט אובג'קט, לחצן ימני, קונברטו סמארט אובג'קט, כדי שאם אני ארצה לבצע איזשהם שינויים שאני אוכל. האפקט נמצא פה, בפילטר, דיסטורט, פולר קורדינטס. תעשו אוקיי, פה נקבל תצוגה מקדימה, אפשר לעשות זום אאוט כדי לראות איך זה נראה, תעשו אוקיי, הנה אפקט. די פשוט, מכאן אני יכול לבצע טרנספורמציה. חשוב להבין משהו, הטרנספורם כאשר האפקט פעיל, לא משפיע על התצוגה שכרגע אתם רואים, אלא על השכבה המקורית. אז אם תעשו טרנספורם, תוכלו לבצע דוגמה הגדלה והקטנה, אז העיגול משתנה. אבל זה לא משנה באמת את הגודל הפיזי של העיגול. אז אם עשיתם עיגול ואתם מרוצים ממנו, אתם פשוט רוצים להגדיל, להקטין ולעשות כל מיני דברים, תארזו את זה בעוד סמארט אובג'קט אחד. אז לחצן ממני, convert to smart object. עכשיו האפקט נעול בפנים. אז אני יכול להזיז את זה, אני יכול להגדיל ולהקטין, לעשות דברים כאלה. ואם אני רוצה לבצע איזשהו שינוי, תוכלו לעשות דאבל קליק, להיכנס אל תוך הסמארט אובג'קט המקורי, נגיד אני אקטין את זה, עושה Enter, Save, אני אחזור למסמך, אנחנו יכולים לראות שזה יתעדכן. זה בפשטות האפקט. טיפים נחמדים, אם אתם רוצים למחוק מאיזשהו אזור, כמובן תשתמשו במסכה, לא פשוט למחוק מהשכבה, אז אני יכול ליצור פה מסכה לשכבה, ניקח מברשת, לוודא שאני עובד עם צבע שחור, ואני פשוט אצייר פה ואני אמחק את האפקט מאיפה שאני לא מעוניין בו. אם אני מעוניין להוסיף הצללות, נגיד שהילדה הזאת מטילה צלל לגלגל הצבעים הזה, עצרו שכבה חדשה, תעשו לחצן ימני, תחברו אותה עם קליפי מאסק, אני אקח את המברשת, אני אקח מברשת עם קצוות רכים, בואו נגדיל אותה, בואו נוודא שאני עובד עם צבע שחור ונוריד לה קצת את השקיפות, מאופסיטי נוריד את השקיפות. כשניתן פה כמה קליקים, תוכלו לראות איזה יופי, מתחיל לבצע הוספה של הצללות על הגלגל. אם אני אסתיר רגע את הילדה, אתם יכולים לראות מה אני עושה. בעצם הקליפי מסק נועל את זה שאני אצא רק בתוך השכבה שנמצאת מתחתיי. אז ככה אני יכול לבצע מספר דברים. אם בא לכם עוד לעשות טריקים מגניבים, אתם יכולים כמובן
לסמן את השכבה של אפקט, להוסיף adjustment כמו hue saturation או כל אחד מהadjustmentים שאתם אוהבים. בואו נוסיף נגיד hue saturation, ואני אזיז פה את הצבעים. בואו נעשה נגיד colorize, נשים איזה טורקיזי, נעלה את הסטורציה, נעלה קצת ה-lightness, אז אפשר לעשות כל מיני דברים מגניבים כאלה. אפקט חביב, בטוח שתמצאו כל מיני יישומים נחמדים בו. מקווה שנהנתם, תפרגנו בלייק, תגובות, peace and love.